היום בערב בעזרת השם ההילולה של יוסף הצדיק, א' בתמוז. התורה מספרת לנו שהוא קיבל את השם שלו מאמא שלו אחרי שהייתה עקרה שנים רבות. יש לו בעצם שם נוסף. אומרת רחל, אסף אלוקים חרפתי, אז זה בעצם המקור, אבל התפללה גם על העתיד, יוסף השם לי בן אחר. קרא לו יוסף, יוסף הצדיק, זה הבן הראשון של רחל אמנו, והבן ה-11 של יעקב אבינו. הוא זכה לתואר נוסף, צדיק, לא מצאנו את זה במקרא במקומות אחרים, בגלל שיוסף הצדיק עמד בניסיון והוא לא חטא עם אשת פוטיפר, דבר שהוא קשה בפני עצמו, עוד בכלל שמצרים באותה תקופה הייתה ערבת הארץ, הוא בן 17, אדם שלו הוא חם, והוא עמד בניסיון, הוא זכה לתואר הזה יוסף הצדיק, ובקבלה מסמל יוסף את מידת היסוד, מידת היסוד, העניין שלה זה שמירת הברית, שמירת הברית זה יוסף הצדיק, יוסף הוא משול לשור, התורה אומרת בחור שורו הדר לו, למה? כמו שור שמתגבר על היצר שלו, ככה יוסף הצדיק, זו התכונה של יוסף הצדיק, יוסף הצדיק היה ירא שמיים, כשירדו האחים שלו למצרים, והיו חושבים שהוא מלך מצרים, אמר להם את האלוהים אני ארא, מה זה את האלוהים אני ארא? הרמב"ן אומר, הוא מדבר על העמידה שלו בניסיון עם אשת פוטיפר, הוא אומר, סיפר הכתוב כי מעין לעשות כרצונה, אף על פי שהיא גברתו אשת אדונה, והוא ירא ממנה, אבל היה ירא את השם יותר, אשת פוטיפר כידוע, הייתה מחליפה בגדים 5 פעמים ביום, מחליפה בגדים 5 פעמים ביום סטים, כדי להפיל את יוסף הצדיק, ולא עמד, אמר לה אני מפחד ממך, אבל אני מפחד מהקדוש ברוך הוא יותר, אני מפחד יותר מהקדוש ברוך הוא, אל תתקרבי אליי, רשי כותב על הפסוק, ויהי השם את יוסף, ויהי שהוא מצליח, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, מה רשי אומר? שם שמיים שגור בפיו, והמדרש כותב, מלחש ונכנס, מלחש ויוצא, מה זה אומר? האדון שלו היה אומר לו, תביא לי קפה, והיה מביא לו מיץ, אומר לו האדון שלו, רגע, ביקשתי קפה, אומר לו, זה קפה, זה היה הופך, מיץ הופך לקפה, או להפך, היה אומר לו, תביא לי מיץ, הביא לו קפה, וקפה זה דבר חם, אומר לו, מה זה, אני ביקשתי מיץ, אומר לו, הנה זה מיץ, זה לא קפה, זה כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, שם שמיים היה שגור על פיו, כל מה שהיה לוחש, כל מה שהיה עושה, היה משתף את הקדוש ברוך הוא בתפילה, ריבונו של עולם, מה שאני עושה, תצליח בידי, היה חי כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא, כל הזמן בעזרת השם, אם ירצה השם, שם שמיים היה שגור על פיו, כשהוא פתר את החלום, את החלומות של שרי פרעו, הוא אמר, הלא לאלוקים פתרוני, לפני שהוא בא לפרעו לפתור את החלום שלו, היינו חושבים אחרי כל כך הרבה זמן בבית הסוהר, בתוך בור, והוא יגיד לו עכשיו אני ואני ואני, אומר לו חביבי, לפני שאני בא לפתור את החלום שלך, זה לא אני. הלא לאלוקים פתרוניים, ואמר לו אלוקים יענה את שלום פרעו, ולאחים שלו אחרי שהם מכרו אותו והתגלגלו למצרים וראו שזה יוסף, אמר להם אל תעצבו ואליכר בעיניכם כי מכרתם אותי הנה כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם, לשום לכם שרית בארץ ולהחיות לכם לפלטה גדולה, ובעקבות פתרון החלום, פרעו בעצם מינה אותו ונתן לו גם שם חדש, עוד שם נוסף, צפנת פענח, ככה קראו ליוסף הצדיק, ולפני שהוא נפטר, אמר לאחים שלו, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה, איתכם, אמנם כל מה שקרה וקרה עם האחים, הוא לא נתר להם, בהתחלה רצו להרוג אותו, אחרי זה השליחו אותו לבור, אחרי זה גם מכרו אותו למצרים, אבל הוא לא נותר להם תינה, עם כל זה הוא לא נותר להם תינה, הוא אומר אתם חשבתם עליי רעה, אבל הכל מאיתו ידברך, הכל יצא, תראו, אני מלך במצרים, על מה אתם מדברים? אלוקים חשבה לטובה, וכשציווה עליו אבא שלו, לך תדרוש את שלום אחיך ואת שלום הצאן, הוא מבין שהוא נכנס ללא ארי, סכנת נפשות, האחים שלו שונאים אותו ורוצים להרוג אותו, אבל בשביל מצוות כיבוד הורים, עושה מה שאומר לו אבא שלו, הולך ובעקבות זה הוא בסוף מתגלגל למצרים, יוסף צריך לדעת, הוא לא סיפר לאבא שלו על יום מותו, מה קרה עם האחים, כתוב שאחרי שיעקב אבינו עלה למצרים, והוא נפגש איתו בפעם הראשונה, והתחבקו והתנשקו וקראו שמע ישראל, יעקב קרא שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, לאחר מכן יעקב, יוסף נמנע מלהיפגש עם אבא שלו, למה נמנע מלהיפגש עם אבא שלו? כדי שלא בטעות ישאל אותו, תגיד לי אבני, איך הגעת למצרים? איך הגעת מארץ ישראל למצרים? והוא יחייב להגיד לו את האמת, וזה יפגע באחים, אז הוא מנע, לא פגש אותו, לא פגש אותו עד יום מותו, ואחים חשבו שזה נגדם, הפוך, אמר מה אתם חושבים? אני לטובתכם עשיתי. יוסף כיבד את בני השפחות, נתן לאחים שלו בגדים שלא התביישו, כשירדו אחים שלו למצרים, הוא העביר את כל מצרים מקצה אחד לקצה אחר, למה? כדי שעם ישראל לא התביישו, שאין להם נחלה קבועה, כל אחד יש לו פה שטח ואנחנו אין לנו שטח, כשהודיע לאחים שלו שהוא יוסף, לפני שהודיע, זה סכנת נפשות, הוא יודע, אם אני עכשיו מוציא עכשיו את השומרים שלי מפה,
יש פה את האחים האלה שלי שהם יכולים להפוך את כל מצרים, ועכשיו הם יכולים להרוג אותי בשנייה אחת שאין עליי הבטחה, אבל אמר, אני לא רוצה לבאש אותם. אני הולך להודיע להם שאני יוסף. אמר לכל השומרים שלו, תצאו החוצה, יכולים להרוג אותך. מוכן, גם אם יהרגו אותי. העיקר שהאחים שלי לא יתביישו. לכן הוא שחרר את כל השומרים החוצה, ואז אמר לאחים שלו ואמר להם בעברית, אני יוסף אחיכם, אשר מחרתם אותי מצרימה. תראו איזה, תראו מי זה יוסף הצדיק, איזה תכונות ליוסף הצדיק. היה לו תכונה של ענווה, חז"ל אמרו בשמות רבה, אף על פי שזכה יוסף למלכות, לא נתגאה לך וכל בית אביו, וכשם שהיה קטן בעיניו מתחילה, שהיה עבד במצרים, כך היה קטן בעיניו אחר שהיה מלך. הוא קידש שם שמיים בסתר עם אשת פוטיפר, וגם הוא הסתיר את אמא שלו מהעיניים של עשיו. הוא כתוב, כתוב שלא ראו שם את רחל, איפה הייתה? היא הסתתרה מאחורי יוסף, יוסף הסתיר אותה, כדי שלא ייתן בעיניים אותו רשע. זה יוסף הצדיק, ולכן הוא זכה לברכת עלי עין, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. עוד מובא שלמרות שהיו בנות מלכים שהם צעדו על החומה כדי שיביט בהם, וכל אחת זורקת לו תכשיטים, ואומרת לו תסתכל עליי, תסתכל עליי, יוסף מוריד את הראש, ולא מסתכל על אף אחד מהם, לא הסתכל בעיניו על אף אחד מהם, זכה בברכה בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. יוסף הוא זכה שרוח הקודש שרתה עליו מנעורה ועד יום מותו, והייתה מנהגת אותו בכל דבר חוכמה. הקדוש ברוך הוא היה איתו גם בשעת רווחה וגם בשעת צרה. במדרש רבה כתוב, ויהי השם את יוסף, רבי יהודן בשם רבי איבו אמר, אין לי אלא ברווחה. שהקדוש ברוך הוא עם יוסף נמצא בשעת רווחה, אני מבין, אבל איפה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא נמצא איתו בשעת צרה? אז כתוב, אין שר בית הסוהר רואה את כל מאומה בידו, באשר השם איתו. איפה גם בבית הסוהר? גם בשעת צרה. אם הוא התחתן, יוסף התחתן עם אסנת בת פוטיפר הכהן און. מי זאת הייתה אסנת? זה הייתה בת אחותו, הבת של דינה, שנולדה משכם, שהתגלגלה למצרים, ומאותה דינה נולדו לו שני ילדים, מנשה ואפרים, ואלה שני שבטים בעם ישראל. שני שבטים בעם ישראל, שעד שיעקב אמר, אפרים ומנשה, כי ראובן ושמעון יהיו לי. איך זכה לכך? על פי אחד הפירושים היפהפיים, כשלאה ראתה שעומד להיוולד לה ילד נוסף, והיא אמרה, אם ייוולד לי עכשיו הבן השביעי, אז לשני השפחות כל אחד יש לה שני בנים, ועכשיו ייוולד לאחותי, מה ייוולד לה? ייוולד לבת, או שיש לה רק בן אחד, יצא שאני יש לי שבע בנים, כל שפחה יש לה שתיים, ולאחותי יש אחד, היא תהיה יותר גרועה מהשפחות. לא טוב ככה, כולם ידעו שיש 12 שבטים בעם ישראל. התפללה לקדוש ברוך הוא, שהעובר שבבטן שלי, אם זה בן יהפך לנקבה. ובאמת, הבן הזכר היה אצלה, והבת הנקבה, איפה הייתה? הבת הנקבה הייתה אצל דין, הייתה אצל רחל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את רחל, את הבת הוא שם אצל דינה, ואת הבן הוא שם אצל רחל. איפה רואים את זה בכתובים? כתוב שיוסף היה אוהב לסלסל בשערו. מי מסלסל בשערו? בנות. למה הוא עשה את זה? כי במקור היה צריך להיות בת, וכתוב על דינה, ותצא דינה. מי יוצא? בנות יוצאות? כל כבודה בת מלך פנימה. למה היא יצאה? כי במקור הייתה צריכה להיות יוסף. אז כשאנחנו מסתכלים על ההתחלה של כל התהליך הזה, אנחנו רואים שבעקבות זה, שכם אנס, הוא אנס בעצם את דינה, ויצא ממנה גם אסנת. אנחנו אומרים, מה זה, מה קורה פה? אבל תראו איך הקדוש ברוך הוא גלגל, בגלל הוויתור של לאה, היא ויתרה בשביל בן אחד, בשביל שבט אחד, היא קיבלה בסופו של דבר שניים. כי יצא מאסנת, יצאו אפרים ומנשה, זה הבנים של יוסף, היא ויתרה על שבט אחד, היא קיבלה שניים. ויוסף כיהן בתפקיד המשנה למלך מצרים 80 שנה, ואחרי שנפטר אבא שלו, נפטר גם הוא. לפני שהוא נפטר, הוא ביקש מהאחים שלו, תעלו את העצמות שלי לארץ ישראל. היום, כמו שאנחנו יודעים, המקום שלו זה מקום קבורתו בשכם, שם איפה שהם מתפרעים לנו כל הזמן. על בני יוסף, רבותיי, כתוב שאין עין הרע שולטת בהם, כמו שכתוב בפסוק, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. ויש סגולה ידועה שמובאת בגמרא בברכות, זו סגולה שלא אמרו לנו אותה ראשונים ואחרונים, אלא כתוב בגמרא שכל בן אדם שרוצה להישמר ולהימלט מעין הרע, יגיד בלשונו, אנא מזרע עד יוסף כעתינה, דלה של תבי עין הרע, אין הבישה. אני מזרעו של יוסף הצדיק, שלא שולטת בי עין הרע, אבל הקושייה על הדבר הזה היא גדולה. הגמרא מסבירה שעין הרע לא שולטת ביוסף הצדיק. למה? היא כותבת, עין שלא רצתה לזון ממה שאין שלו, אין עין הרע שולטת בו. רש"י כותב, מה זה לזון ממה שאין שלו? ליהנות מאשת אדוניו, מפוטיפרה שרצתה להחתיר, זה לא שלו.
זה לא אישה שלו, הוא לא רצה ליהנות ממנה, אין עין הרע שולטת בו, ומפרשים את זה בתור מידה כנגד מידה, אם אדם מתאווה למה שיש לאחרים, אז תשלוט פה גם העין של האחרים שירצו להזיק ולקחת את כל מה שיש לו, ולעומתו, אם אדם יש לו עין טובה, והוא לא חומד את מה שיש לאחר, אז העין הרע לא תשלוט בו. ככה, כפשוטו, בגמרא נכתב שרבי יוחנן לא חשש מעין הרע, גמרא בברכות, נונהי מספרת שרבי יוחנן היה יוסף על הפתח של בתי התבילה, היו לו נשים הולכות שמה, היו אומרים לו, מה אתה יושב פה? מה נשים פה הולכות לדבול, הם הסתכלו עליי, רבי יוחנן היה יפה תואר, ובעזרת השם יצאו להם בנים יפים. אבל רגע, מה, אתה לא חושש מעין הרע? אז הוא אמר, אני מזרו של יוסף הצדיק, וכידוע, כל מי שמזרו של יוסף הצדיק, לא שולטת בו עין הרע. אז עכשיו הגמרא נותנת לנו איזה סגולה, איזה פטנט, מי שרוצה להימנע מעין הרע, שיגיד, אני מזרו של יוסף הצדיק, שלא שולטת בי עין הרע. אבל יש פה קושייה, אם אני לא מזרו של יוסף הצדיק, אז לכאורה, דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי, מדבר שקר תרחק, מה אני משקר? אני לא מזרע יוסף הצדיק. אז איך אני עושה את זה? אז עמד על הסוגיה הזאת הגאון הקדוש אחידה, בספר שלו דבש לפי במערכה ט' בסימן י' הוא כותב שבזכות העובדה שיוסף חלקל את אחיו במצרים הוא זכה שעם ישראל יקראו על שמו, כי הם נקראים על שם יעקב, גאלת בזרוע עמך בני יעקב ויוסף סלע. מה יוצא מפה? יוצא מפה שכל יהודי הוא מזרע של יוסף הצדיק והוא נקרא על השם שלו. אז כל יהודי יכול להגיד, אנא מזרעה די יוסף כעתינה, דלא שאל תבי עין הרע, למרות שאני באמת, יכול להיות שאני משבט אחר, אבל כולנו הבנים של יוסף, ולכן אין שקר בדבר, וזה סגולה בדוקה וידועה, עזבו שרשראות וכל מיני עניינים, זה סגולה שכתובה בגמרא, ומה שכתוב בגמרא קודש קודשים, בן אדם רוצה להימלט מעין הרע, יגיד בפה שלו, זהו פשוט, אנא מזרעה די יוסף כעתינה, דלא שאל תבי עין הרע, אבל צריך להבין, זה רק, לא רק לדבר, לא רק להגיד את המשפט הזה, אלא להבין בעצם שהמשמעות של המילה הזאת, שבעצם הכל מאיתו יתברך, בגלל זה אני לא מפחד מאף אחד. לכן, כל מי שיבין את הדבר הזה, בעזרת השם לא תשלוט בעין הרע. יהי רצון שזכותו של יוסף הצדיק, שהיום יום ההילולה שלו בערב, תגן בעדנו דרך אגב, אנחנו ביום שבת, אחרי מנחה, בימים רגילים, שקוראים בהם תחנון, במקום תחנון אנחנו קוראים שלושה פסוקים, צדקתך כרר אל, משפטך תאום רבה, קוראים שלושה פסוקים. למה קוראים שלושה פסוקים? כנגד שלושה צדיקים שנפטרו בערב שבת בזמן המנחה. אחד מהם זה יוסף הצדיק. מי נפטר בזמן הזה בזמן המנחה? אחד, יוסף הצדיק, שתיים, משה רבנו, שלוש, דוד המלך. וכנגד שלושה צדיקים אנחנו קוראים שלושה פסוקים, ואנחנו עושים להם כמעין השכבה. צדקתך, צדק לעולם, ותורתך אמת. רבי חנניה בן שמעון אומר, אחי. Thank you.